כי על החבר'ה האלה כתוב הרב צדקה אומר על פסוק אצלנו, ואנחנו לא נדע מה נעבוד השם אלוקינו, עד בעוני שמה. משה רבנו מגיע לפרעה, אומר לו פרעה, משה, צאו החוצה, אין בעיה. אבל מה? לכו נא לגברים, לגברים, בלי ילדים. אמר לו משה רבנו, חביבי, פרעה, בוא, צדיק, בוא. שמע טוב, אבאלה, שמע טוב, מתוקי, שמע טוב, מלך עם טיטול של פמפרס, שמע טוב. אתה בא, אתה חושב שאנחנו חסידים שומעים לך, לא סופרים אותך, שלא נשים אותך בקיגל, שמע טוב, חביבי. אנחנו בנערנו, בזקננו נלך, בבנינו ובנותינו, כי חג ישב לנו. כן, בנינו ובנותינו, יש לדעש פירוש חומש עם דוניסאי. איך זה? חרבה עוד ארבע, קיצור. בקיצור, ואז פרעה אומר אותו, אין בעיה. ואז הוא אומר לפרעה, אומר להם, חבר'ה, לא מבין. מה קרה? מה אתם צריכים את כל... תסתכלו, רחיים הקדוש, רחיים הקדוש שבאת, תגיד לי. רחיים הקדוש שבאת, תגיד לי. מה, אתם עושים חתונה של בוחרים? מה, אתם צריכים את כל הכבשים פה? משה רבנו אומר, פרסה אחת לא נשאר. כולם אצלי. אין פרסה, כן, חזק. כן, אור חיים לא אומר את זה, אור חיים גם לא דמיין בחיים שיגיד זה משוגע, ככה יגיד כמו שאני מסביר את אור חיים, כן. אמר לו, פרסה אחת לא נשאר, אין פרסה אחת, לוקחים הכל בסעודה, הכל. הוא אומר, מה הבעיה? הוא אומר, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את השם אלוקינו עד בואנו שם, אי אפשר לדעת מה אלוקים יראה, אולי באמת אלוקים יגיד שהוא עושה את כל הכבשים, אולי יגיד את כל הגדיים, לכן כולם באים, אפילו פרסה אחת, לא נשאר פרסה, כף רגל, לא נשאר בכל עץ מצרים. פרעה לא רצה, אומר חיים הקדוש, שפרעה לא רצה להאמין למשה רבנו, למה אומר לו אתה נביא? אתה נביא, אם אתה נביא, אז דבר, דבר.